צור והציור מאת פטריק מקדונל. זה צור וזה ציור. צור והציור שלו. או הציור וצור שלו. כשצור שולף מחול, הוא בן רגע כל יכול. הוא זיג, הוא זג, הוא מהיר כמו ברק. אץ לו רץ לו ושב, הוא מילא את כל הדף. קו ישר כמו סרגל, צור סלסל וגלגל. הוא עיגל עיגולים, צהובים, ורדים, כחולים. הוא השפריץ והושפרץ, לדמיון שלו אין גבול. הוא ערבב ומרח, ושיבלה לו שבלול. מול הדף הלבן הוא חשב והרהר. קו, עיכול, נקודה, צור יצר לו חבר. והחברים צריכים בית. עצים, כלבלבים, מכונית, וירח, ומיליון כוכבים. צור צייר וצייר, ושרבט וחתם, ומרוב ציורים התעייף ונרדם. ועד שיקום, מבין המחולים תראו, תמונה אחת שווה 1000 מילים. תוך שעה או יותר, כשצור התעורר, הוא ראה את ציוריו על דלת המקרר. מי הצמיד אותם לשם? אמא, זה ברור, כי אמא אוהבת את הציורים של צור. סוף הסיפור.